שלום לכולם. לקראת ט"ו בשבט אנחנו נסביר בקצרה איך אנחנו נבדוק כל פרי, עד כמה שניתן, פרי יבש או פיצוחים. נעשה סקירה קצרה. כמובן שבסרטון הזה אנחנו לא נחפש את התולעים, למצוא אותם ולהראות אותם למצלמה. זה נשאיר בוודאי למומחים שבנו, שיודעים למצוא ויודעים לחפש. אנחנו נותנים רק את ההוראות על פי ההלכה, איך צריך להתנהל ועל מה צריך לשים את הלב. אז הנה לפנינו נמצאת תאנה. התאנה הזאת, אני לא הייתי ממליץ לאכול אותה בכלל. לא כדאי לאכול תאנים, כי התאנים יש בהם בעיה מאוד קשה למצוא את התולעים שבתאנים. מכמה וכמה סיבות. קודם כל, יש ריבוי מקומות שיכול להיות בהם תולעים, ומבלי משים אנחנו לא נשים לב שזה נמצא שם. למשל, יש לנו כאן בצד החיצוני של התאנה, יש לנו מקום שיכול להיות מאוד מאוד בעייתי, צריך פה בדיקה כהוגן לבדוק האם יש כאן תולעים או אין כאן תולעים. גם מהצד השני יש את העוקץ של התאנה, יש גם מהצד הזה וגם מהצד הזה, מכל הכיוונים של העוקץ צריך לשים לב טוב טוב שלא נדבקו זבובונים, לא נדבקו כל מיני חרקים לתאנה. כמו שאנחנו רואים, התאנה הזאת היא סגורה. אחרי זה אנחנו צריכים לפתוח את התאנה. אנחנו פותחים אותה לשתיים, פותחים את התאנה. הנה לפנינו התאנה במלוא הדרה. תדעו לכם שבתוך התאנה הזאת יש הרבה מאוד דברים שיכולים להוות בעיה. בשביל שאנחנו עכשיו נוכל לבדוק את התאנה, אנחנו צריכים להתחיל לפרק את מה שבפנים, את מה שנמצא בפנים, ולשים עין טוב טוב מה קורה בתוך התאנה. רק לצורך העניין שתדעו, זה צריך לדעת שהתולעים של התאנה הם ממש בצבע הלבן של הגרעינים. הם ממש בצבע הלבן. נמצא שהבן אדם יכול לראות את התולעת, הוא אפילו לא שם לב שזה תולעת, זה נראה לו גרעין של תאנה. הוא אפילו לא יודע שזה תולעת. אחרי שאנחנו הורדנו והפכנו בה כמו שצריך, אם לא מצאתי כלום, אני יכול לשקף את זה מול האור. כמובן, כל מקום שהוא מכוסה יותר מדי בגרעינים, הוא לא משתקף כנגד האור, ממילא אין לו בדיקה. צריך פשוט להזיז את זה מכאן לשם, משם לכאן, עד שיהיה לי ברור שאין כאן תולעת. ולכן, מכיוון שכך, כמו שאנחנו רואים, זה מאוד מאוד קשה לבדיקה. ההמלצה שלנו היא לא לגוע בתאנים. לא לגוע בתאנים. לא כדאי. לגבי תאנים חיות, מה שאפשר לעשות, תאנים טריות, אפשר לפתוח את התאנה, התאנה הטריה, פותחים אותה לשתיים. אחרי שאני גם שטפתי את התאנה בחוץ, אני מוציא את הבשר שלה החוצה, בתאנה טריה עוד פעם, כאן אנחנו מחזיקים תאנה יבשה. אנחנו מדברים על תאנה טריה, פותחים את הבשר שלה, שמים אותה בתוך מים, כלי עם מים, במשך 10 דקות. אחרי 10 דקות, אנחנו מוציאים את התאנה החוצה, ואז מתבוננים טוב טוב על הבשר של התאנה. בדרך כלל, אחרי שהתאנה הייתה בתוך המים כ10 דקות, התולעת של התאנה כבר נראית קצת יותר בהירה. אז צריכים לבדוק טוב טוב, האם יש תולעת בתוך הבשר של התאנה או לא, וגם להסתכל בתוך המים, לראות האם יש תולעים צפים מעל פני המים. מאוד מאוד קשה, כמו שאמרנו, לבדוק את התאנים, לכן לא מומלץ לאכול תאנים. לגבי תמרים, הנה לפנינו תמר, התמר הזה הוא סגור כהוגן וכראוי, יש לו את הפקק מלמעלה, הוא נראה אטום, סגור וחתום. בדרך כלל בתמר כזה לא אמור להיות בעיה. בתמר כזה שיש בו את החור, רואים את החור מכאן, מכאן עלולים להיכנס חרקים, וזה כבר מהווה סיבה לבדיקה. אנחנו לוקחים את התמר, פותחים אותו לשניים, מוציאים את הגרעין, ואז בודקים את התמר גם בצורה כזאת מול האור. אני בודק שאין שום דבר,
וגם משקף אותו כנגד האור. אני משקף אותו בצורה כזאת, כנגד מקום מואר, אני בודק שאין איזה שהם גופים זרים שנמצאים כאן על גבי התמר. במקרה שראיתי שהכל בסדר, הכל בסדר. בדרך כלל תמר הוא לא אמור, אם הוא מחברה טובה ומחברה שהיא משובחת, ממקום, מסוג טוב, בדרך כלל לא אמור להיות בעיה בתמר. יש לנו כאן שזיף. השזיף עצמו, לכתחילה, בשביל לטפל בנושא הזה של השזיף, הרי הוא דבר מאוד מאוד שחור, לא רואים, התולעים שבשזיף לא ניכרים טוב, אבל באמת השזיף בעיקרון הוא דבר שהוא אמור להיות נקי. לכן אני שוטף את השזיף מבחוץ, שוטף כמה שזיפים, לא צריך את הכל, ופותח בדיקת מדגם. אני פותח בדיקת מדגם, פותח את השזיף, ושוב פעם, משקף אותו כנגד האור. אם אני בודק אותו כמובן כראוי, כמו שצריך, וברגע ששיקפתי אותו כנגד האור, והכל בסדר, בודק כמה כאלה, ואפשר לאכול את כל השזיפים גם בלי בדיקה. כי שזיף בעיקרון הוא לא דבר שזקוק לבדיקה. יש לנו כאן משמש. המשמש צריך לשים לב שאין עליו נקודות חומות, שאין עליו נקודות חומות מבחוץ. הנקודות החומות השחורות מבחוץ הן נקראות קנימות. זה סוג של תולעים, וצריך לדעת שכל תולעת שאנחנו אוכלים, התולעת הזאת אנחנו חייבים 5 איסורי תורה, 5 לבין. כתוב בתורה 8 פעמים שאסור לאכול שקצים ורמסים. לא ראינו אף פעם אדם שיהיה לו תאווה, אדם ירא שמיים, שתהיה לו תאווה לאכול בשר חזיר. לא ראינו מישהו שיש לו תאווה לאכול בשר קרנף. לא ראינו דבר כזה. אז מה קרה דווקא בתולעים? אנחנו מקלים לעצמנו כי אנחנו לא רואים את זה. גם אם זה קטן ומזערי, יש בזה את אותו האיסור. ולא רק שיש בזה את אותו האיסור, אלא האיסור אפילו יותר גדול, איסור יותר חמור. כאשר אדם אוכל שרץ העוף, הוא עובר ב6 איסורי תורה, 6 לבין. כאשר הוא אוכל שרץ הארץ, מה שמופיע בפירות ובירקות, אז הוא עובר 5 לבין, 5 איסורי תורה. כאשר הוא אוכל שרץ המים, הוא עובר 4 לבין. אז נמצא שצריך מאוד זהירות ולשים לב איפה יש את התולעים כדי לבדוק אותם. אז יש לנו עכשיו את המשמש. המשמש הזה אין עליו שום סימנים של נקודות מבחוץ. כנראה הוא גם עבר שטיפה ובגלל זה אין עליו שום בעיה של קנימות מבחוץ. את המשמש הזה אני פותח כמו שעשיתי לתמר. ככה אני עושה למשמש בדיוק אותו דבר. אני פותח אותו כמו שצריך, משקף אותו כנגד האור, ואני בודק שאין איזה שהם דברים שהם חשודים. כאן המקום להגיד שהתולעים של פירות היבשים, התולעים הללו הם דומים מאוד לפרי עצמו. אז תולעת שבמשמש היא תהיה בצבע כתום, דומה לצבע כתום. והתולעת שבהתמה היא דומה לצבע שחור, לצבע חום שחור וכדומה. איך אני יכול לראות אותם? על ידי השיקוף שאני שם כנגד האור, אז מתגלה שיש כאן עצם שהוא יותר כהה ממה שיש לנו בפרי עצמו. הפרי עצמו משתקף דרך האור, לעומת זאת התולעת היא לא משתקפת דרך האור, ואז אני שם לב שיש כאן תולעת שנמצאת פה באזור. אז גם כנ"ל אותו דבר לגבי המשמש. צימוקים. הצימוקים האלה, צימוקים או חמוציות, אז חמוציות, אם הם למעשה החמוציות הם עם סוכר, הם בחזקת נקי, לא צריך בדיקה. אבל אם מדובר בחמוציות שלמעשה החמוציות האלה מיובשות, רגילות, כאן כן צריך בדיקת מדגם גם לצימוקים וגם לחמוציות. איך אני עושה בדיקת מדגם? אני לוקח חבילה, נגיד יש לי חבילה של קילו של צימוקים, לוקח חופן של צימוקים כ-10% מהחבילה, שם את זה בתוך קערה עם מים. קערה עם מים ומשפשף בעדינות
את הצימוקים, כנ"ל חמוציות. שפשף אותם בעדינות, נותן להם כמה דקות. אחרי כמה דקות, אני מסתכל מה יש על גבי המים, על פני המים. במקרה שהצימוקים האלה נקיים, אני לא אמצא שום דבר. במקרה שהצימוקים האלה הם בעייתיים, אני אראה שצפים שם כל מיני גופים זרים, כל מיני תולעים. כמובן שצריך להיזהר כאשר אני רואה צימוקים נגועים, לא כדאי לגוע בזה בכלל. אפילו לא על ידי בדיקה, זה דבר מסוכן, קשה מאוד לבדוק את הצימוקים אחד אחד, ולכן לא מומלץ לאכול צימוקים שיש בהם נגיעות. אם ראיתי שהכל נקי, מצוין, אני יכול לאכול את ה-90% גם בלי בדיקה. אבל אם מצאתי איזושהי נגיעות ב-10%, אני אחזיר את הצימוקים לחנות, לא רוצה לגוע בצימוקים האלה. כנ"ל גם כן חמוציות. אנחנו מגיעים לעניין של הפיצוחים. יש לנו פיצוחים. יש לנו כאן קשיו. הקשיו למעשה הוא אחד מהאגוזים הנגועים ביותר שיש. כמעט אין חבילה של קשיו שנפתח ולא נמצא בה איזשהו משהו. חייב לבדוק קשיו, חייבים לבדוק. אבל אם הקשיו הוא סגור לגמרי, הנה קשיו כאן שהוא סגור לחלוטין, רואים את הקשיו לגמרי סגור, הוא גם סגור מלמעלה, הוא גם סגור מהצדדים, גם סגור מהצדדים, גם מהצד השני, קשיו כזה שהוא סגור לגמרי מכל הכיוונים, הקשיו הזה אנחנו יכולים לאכול בעיקרון גם בלי שום בדיקה. אבל כאן הקשיו הזה למשל יש לו חור מלמעלה. מכיוון שיש לו חור מלמעלה, ייתכן שנכנסה אליו איזושהי תולעת, נכנסה דרך החור, ולכן בשביל למצוא את התולעת הזאת אני צריך לפתוח את הקשיו לשם בדיקה. אני פותח את הקשיו לשתיים, ואז אני מסתכל, אני רואה שזה נקי, אני יכול לאכול, יאכלו ענבים ויסבאו. לפעמים יש מצב שאני מוצא נגיעות בתוך הקשיו, אני רואה משהו שהוא כמו קמח בפנים, כמו ריקבון כזה בפנים, זה סימן שביקרו כאן, שהייתה כאן תולעת, וכמובן זה סימן לא טוב, לא כדאי לגוע, זה קשיו נגוע שלא נוגעים בו. יש לנו שקד. השקדים בעיקרון הם דבר שאין בהם בעיה. אפשר לאכול אותם בלי בדיקה. אבל לפעמים יש בשפיץ של השקד, אנחנו יכולים להסתכל ולראות, פה אין, השקד הזה הוא סגור לחלוטין. לפעמים יש מצב שפה ממש בשפיץ יש סימן של חור, בפרט בשקדים שהם לא טריים, סחורה שהיא משוחזרת, אז זה בעיה, באמת צריך לדעת שאי אפשר להשתמש בשקדים כאלה, מאוד קשה לבדוק אותם, אבל אם אני מצאתי איזשהו שקד עם חור, אני פותח אותו לשניים, חייב לפתוח כדי לבדוק אותו. יש דרך טובה לבדוק את הפיצוחים גם כן, אם אני נגיד רוצה לבדוק את השקדים באופן כללי, האם יש בהם נגיעות או לא, אני יכול לקחת מסננת עם חורים עבים, לשים שם, כמו מסננת של ספגטי וכדומה, לשים שם את השקדים ולנער את המסננת. ברגע שאני מנער את המסננת, אז נופלים כל מיני פירורים ללמטה, אני צריך לבדוק, לבדות מלפני כן, שיש מפה לבנה למטה, ואז אני בודק את מה שנפל על גבי המשטח. אם אני מוצא שהכל נקי, סימן שהסחורה נקייה, באופן כללי אפשר להשתמש בה, זה בסדר. אם לא, צריך לדעת שזה נגוע, זה צריך בדיקה אחד אחד. פיסטוק בעיקרון הוא נקי. אלא אם כן יש בו איזשהו חור, אם יש חור, צריך לפתוח, פותחים את הפיסטוק, בודקים לראות שהכל בסדר ואפשר לאכול. כל הדברים הבאים שאני אומר הם בחזקת נקיים, ורק מספיק להם בדיקת מדגם לפני כן לבדוק שהסחורה נקייה. הגרעינים שחורים זה דבר שאפשר רק בדיקת מדגם וזה בסדר. גרעינים לבנים, דלת, גרעיני אבטיח, קבוקים, בונדוק, כל האגוזים, כל הפיצוחים באופן עקרוני האחרים שלא ציינו, בגדול הפיצוחים הללו הם מותרים, אגוז מקדמיה, כל הדברים האלה הם בחזקת נקי, לא צריך בדיקה. לגבי תותים, היום כבר זה העונה של התותים, אז צריך לדעת שבתותים לוקחים, חותכים את הראש של התות, אבל לא חותכים אותו מדי למטה כדי שלא ייווצר חור באמצע, אלא חותכים אותו סמוך לגבעול.
אני לוקח את התות הזה, שם אותו בתוך מים עם מעט סבון. אחרי זה, אחרי 3 דקות, אני מוציא את התות תחת זרם מים חזק, משפשף אותו עם מברשת רכה, כמו מברשת של תינוק, כדומה, או כמו מברשת שיניים, מבריש את זה, כל תות, שנייה אחת או שתיים, ואני יכול לאכול את התותים הללו לבריאות. עד כאן בגדול, הסקירה מסביב על פירות ט"ו בשבט, כמובן שיש עוד הרבה מה לדבר ועוד הרבה מה לומר, בשביל זה יש את קו ההלכה, יש 180 רבנים שמחכים לכם ורוצים לענות, וישמחו לענות ולעזור לאלפי בני ישראל.